עורך יוסי כהן, אני אמרתי קודם, אתה מוכר לציבור בעיקר בקטע חברם הטוב של נתניהו. אין מה לעשות, אתה יודע, אבל פה אנחנו רוצים לדבר לך על באמת מה שהיה לא יהיה יותר אחרי המשפט הזה, כלומר, אני כתבתי אתמול בפייסבוק שהיה יום שמח אתמול, לא כי איש הולך לכלא, אלא כי באמת, אתה יודע, אם ישראל שופטת אנשים כאלה, אז יש פה דברים טובים במדינה. תשמע, א' נקווה שמה שאמרת יקרה, ומה שהיה לא יהיה יותר. זה יום, אתמול היה יום, בשבילי לפחות, יום עצוב וחשוב. הוא עצוב מאוד, מפני שכשאני מסתובב בחוץ לארץ, עד עכשיו אומרים לי, שמע, הנשיא שלכם בכלא, שרים בכלא, מה קורה אצלכם? עכשיו יש לנו כבר הרכב מלא. כן, יש תמונה מדהימה גם עם אחד העיתונים שבה יש גם הירזון, גם אולמרט, גם קצב. יש גם את חיים רמון שם, שלא יודע אם הוא באותו סדר גודל, אבל... עצוב, עצוב. שמע, זה לא נעים, לא נעים שראש הממשלה שלך בכלא, זה גם בעיה, זה בעייתי מאוד. עכשיו, מצד שני, זה יום מאוד חשוב, מפני תארו לעצמכם שהיו מזכים את אולמרט. מה קורה כאן? כלומר, רדפתם אותו לשווא, הייתה פה שערוריה, הפרקליטות הייתה מתרסקת, שלטון החוק היה מתרסק. אבל זה לא קרה, יש את העליון או דבר. אני לא חושב שזה מקרה לעליון. אין סיכוי לעליון? מה, הם לא יערערו? הם יערערו, אבל הסיכוי שואף לאפס, כיוון שבית משפט עליון הוא לא מתערב בקביעות עובדה של בית משפט מחוזי. הרי מי שראה את העדים וראה איך הם נחקרים ואת התגובות שלהם, זה שופט בית משפט מחוזי. עכשיו, בית משפט מחוזי פה נכנס לעומק ראיות 700 עמודים. עזוב את העמודים, הוא נכנס בניתוח לתוך ראיות. אין סיכוי כמעט, סליחה שאני אומר את זה, כן? אין כמעט סיכוי להצליח בערעור כזה שפסק דין כל כך מנומק ומבוסס של שופט מקצועי ורציני, זה בעיה. אז עכשיו מצד שני, תראה... זאת אומרת, אולמרט הולך לכלא? זה מה שאתה אומר? כן, אתה מבין? אתה עד עכשיו מתעכל להבין את זה, ואין מנוס. כמה שנים להערכתך? שמע, מישהו עשה ממוצעים של עבירות שוחד, זה 16 חודשים. 16 חודשים זה הממוצעים של כל עבירות השוחד. אבל במקרה של אולמרט, א', יש הרשעה קודמת, ב', סכומים מאוד גדולים, וג', השאלה מה ישקול, זה שהוא ראש ממשלה, אם זה ישקול לטובתו ויש לו הישגים ועושה דברים, או ההפך, הוא לומר דווקא בגלל שאתה ראש ממשלה. ויש לו שופט שלא אוהב אותו בלשון המעטה. לא, תשמע, דווקא היה מהפך אדיר בתיק של אולמרט. אם אתם זוכרים, בתחילה זה היה, השופט אמר לאולמרט, מצבך טוב, וכולנו חשבנו שהוא יזוכה. אפילו הפרקליטות, שימו לב, פתאום מגישה את העניין הזה עם שולה זקן. אני יודע, באמת שהיה שם לבטים, הם לא היו בטוחים שעומדים לזכות בתיק. אבל פתאום, אתה יודע, התחושה הזאת שכולם שווים בפני החוק, והתחושה הזאת שאנחנו יכולים גם להתגאות בזה שאפילו אם אתה ראש ממשלה, שזה טוב. כן, אבל זה לא נעשה בתקופת היותו ראש ממשלה, ואני תוהה אם משהו קרה שם בדרך, אם הוא באמת הפך את עורו כשהוא הפך להיות ראש ממשלה. כלומר, העבירות האלה נעשו עלו לפני. או שגם שם צריך לבדוק איך התקבלו החלטות, כי לא אין לזה סוף. אני יודע שביקשת גם לא... לא, עזוב, אני אומר, אני לא יודע מתי הוא עושה ואיך הוא עושה. אני חושב שפסק הדין הזה, בכל אופן, תמרור אדום בפני נותני שוחד ומקבלי שוחד וכל מיני מאחרים. יש פה... או שיש כאן באמת איזשהו הלך רוח ציבורי של קמפיין מאוד ארוך, ושוב, זוכר שהבטחנו לך שלא נדבר על שרה נתניהו, יום אחד באפריל, אמרנו סתם. לא, אבל אתה יודע, כמו שכאן כל הזמן אומרים על שרה נתניהו, היא כזאת, בסוף כולם מאמינים גם בלעדיו. לא, של נפלה רדיפה, שעליו מדברים עורכי דין שאומר שעליו גם אתה דיברת בעניין משפחת נתניהו. אני חושב, תראה, אני לא חושב שזה מקרה של רדיפה, מאוד מאוד. זה לא, ברור שבמדינת ישראל אותו דבר שיעשה אדם מן היישוב ויעשה שר או איש חשוב, יקבל משמעות אחרת. למשל, פרשת רמון המזעזעת, שעד היום לא נרגענו ממנה, שבגין נשיקה עשו סיפור דרמה כאילו מדובר בפדופיל. אבל אני חושב שהמקרה של אולמרט זה המקרה ראוי לפי הראיות. תראו, אנחנו מסתכלים על ראיות.
כאשר באים לספר סיפורים על נשיקה וקשקוש כזה, זה לא מתקבל על הדעת שהעמידו שר לדין. אבל כאן מדובר על כספים, גם הפרשות הראשונות, טלנסקי וראשון. פתחו מחדש אגב? אחד מהם בעליון עדיין. אני אומר, בגלל שולזקין? כן. שמעתם מאמר, או קראתם מאמר השופט. הוא אמר, פרשה כזו היא לא מצדיקה. ברור, אני שואל לכם, ראשון טורס, בגלל הערעור בעליון שעדיין לא, אתה יודע, עדיין לא הוחלט מה יקרה. לא, יש ערעור. ערעור שעדיין, בית המשפט לא אמר את דברו. יפתחו מחדש, תראו, להביא ראיות בשלב הערעור. סובך. לא, אפשר להביא. עושים את זה, אבל לא עדויות. בדרך כלל זה מדובר במסמך או אני חושבת לשאול אותך, אדוני השר, אתה יודע, מספרת כאן ביתו של דחר זכרו לברכה, שככה זה התנהל תמיד, שאם מגיל 8 מסתובבת ורואה שכך נסגרות עסקות, אתה בפוליטיקה כל כך הרבה שנים, אתה בעשייה הציבורית כל כך הרבה שנים. אתה שר לביטחון פנים. זה גם מה שאתה רואה ומכיר ויודע? ממש לא. זה מה שהגברת ראתה בסביבות שבה היא פעלה. אני חושב לא פעלה, הסתובבה, היא רופאה, היא לא... לא, שאביה פעל, וכך היא נוכחה. אבל אין לי ספק שברובה של מדינת ישראל דברים נעשים כהלכה. יש כל כך הרבה פוליטיקאים עשירים נורא, אלוהים יודע מאיפה הכסף, פנטאוזים. ויש עוד יותר פוליטיקאים, לא עשירים, שנכנסו לפוליטיקה כפי שנכנסו, וגם עוזבים את הפוליטיקה כפי שהם עוזבים. ואפשר שתפקידם באמת של... אחד מהם קוראים לו מנחם בגין. כן. אחד מהם קוראים לו מנחם בגין. שנכנס ויצא כפי שהוא. חבר'ה, יש רבים, רק הבעיה היא שהמעטים יוצרים לפוליטיקה הכפשה גמורה. אפשר שמרבית ההחלטות מתקבלות בפוליטיקה. תפקידם של העיתונאים אולי זה באמת לבדוק איך נכנסת כפי שנכנסת, ויצאת כפי שיצאת. ידעת, חשבת שאולמרט אדם מושחת? ושאלה משלימה, האם הוא לא נתפס מאוחר מדי. כל מה שאני רואה כרגע במשפט, זה מבחינתי מין מעורב ירושלמי. פעם אחת אתה רואה איך מערכת המשפט עומדת על שאלה במקרים שבהם היא משוכנעת. אבל מן הצד השני, עצוב מאוד לראות ראש ממשלה שמקבל שוחד. ועדיין הערעור עומד בפנינו. והוא נתפס מאוחר מדי, כפי שגיא שאל? נתפס מאוחר מדי? אתה מכיר אותו, נתפס מאוחר מדי? רבותיי, פה צריך, איך אמרת, הערות ועדויות. אני גם מוכרח לומר שאני מכיר אותו היטב כבר עשרות שנים. ולא חשבת שהוא איש מושחת? לא, אני מוכרח לומר שלא חשבתי שהאיש הוא מושחת. מה אני יכול לעשות? אני גם שוב, אי אפשר במהירות להגיע ולפסוק ולחרוץ דין של אנשים. אני מציע שלא נעשה את זה בעיתונות כפי שאנחנו עושים את זה. לא, באמת המשפט אמר. אנחנו לא נמשיך את השיחה איתך לענייני תיירות, אבל משפט לסיום זה? דווקא לא משפט לסיום, תרשו לי, סיפור קטנטן על בגין. קטנטן, אבל יפה. אני הייתי מבעה ביתו, ופעם אחת, אני הייתי הנדי מאוד, אשתו קרא לי למטבח, שזה היה מטר על מטר שם. על בגין אתה מדבר. בגין. דירת פרטר כזו, בטח מכיר אותה, כן. והיא אומרת לי, יוסי, אתה הנדי, תראה את הרצפה, הכל שבורה, עליהם שם בלטות כאלה שונות, הכל שבורה. אולי תביא איזה חומר PVC, ואמרתי לה בשמחה, זה 20 לירות, אני יודע. אז היא אומרת להם, אני חייב לדבר עם בגין. והוא היה עסוק שם בכל מיני נאומים, ואז היא קוראת לי ואומרת לו, תקשיב, יוסי יכול לקנות לנו PVC ב-20 שקל ולשים לנו... אז הוא מסתכל לה ככה ואומר לה, ליזה, אנחנו אמרנו שאנחנו לא נעשה יותר השקעות השנה בבית. זה היה האיש. חברים, תודה רבה.